חידושים טכנולוגיים ופריצות דרך בניהול סוכרת סוג אחד. אתם מאזינים למשחקי בריאות עם דן ארון ופרופסור איתמר רז. כולם יודעים שבבריאות לא משחקים, אבל יש כאלה שכן. מהן פריצות הדרך הטכנולוגיות, הטיפולים הנגישים והסיכויים העתידיים עבור חולי סוכרת סוג אחד? מתחילים. אתם מאזינים לוויינט פודקאסטים. שלום פרופסור איתמר רז. שלום דנה, אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מרגשת שבה הטכנולוגיה יכולה לחפות על זה שעדיין לא הצלחנו להשתיל את ההיבט החדשים. וסוכרת זו מחלה שבעצם מעלה שתי שאלות עיקריות. העיקרית, איך אנחנו יכולים להתנהל על מנת שנגיע לגיל 90 בשיבה טובה, זה אחד. 90? אנחנו בונים כבר על 120. בוא נתחיל ב-90. אני לא אומר שזה ייגמר בגיל 90. שנגיע לגיל 90 בריאים. והדבר השני, איך עושים את זה בצורה שלא פוגעת קשה באיכות החיים שלך ברמה היומיומית. ולכן אני חושב שטוב לדון על הדבר הזה, איפה נמצאת הטכנולוגיה בעולם, איפה היא נמצאת בישראל, איך מנגישים אותה ל-60,000 אנשים שיש להם סוכרת סוג אחד, ואיך מתגברים על הבעיה שצריך מספר רב של מומחים שילוו את הנושא הזה. והיום בישראל יש לנו בסך הכל כ-400 רופאי סוכרת, ומתוכם מועטים, אני הייתי מונה אותם על שתי כפות ידיים, שבאמת מומחים בטיפול בטכנולוגיות החדשות, ואני חושב שזה הדיון היום. דוקטור זועבי עבדלהדי, מנהל מערך הסוכרת במנהלת העמקים במחוז הצפון, יועץ סוכרת והשמנה. שלום לך דוקטור זועבי. שלום, בוקר טוב. תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה על האירוח. הפודקאסט נעשה באופן בלתי תלוי וללא השפעה על התכנים, כשירות לציבור על ידי חברת נובו נורדיסק. דוקטור זועבי, פרופסור רז ואני דיברנו רבות על סוכרת סוג 1, סוג 2, והיום אני דווקא רוצה לדבר איתך על פריצות הדרך, הטיפולים הנגישים, ובכלל כל הטכנולוגיות המתקדמות שיכולות לשפר את איכות חייהם של חולי סוכרת סוג 1. אז בוא נתחיל ממש בקצרה, מהי סוכרת סוג 1? אוקיי, אז רק להקדמה קצרה, אנחנו היום מדברים על ספקטרום, כלומר continuous או המשכיות בנושא של הסוכרת. ההפרדה בין סוג 1 לבין סוג 2 היא קצת מטושטשת היום, אבל בכל זאת אנחנו ממשיכים לדבר על טייפ 1 וטייפ 2 סוג. למה היא מטושטשת? אז היום אנחנו מדברים על ספקטרום. כן. היה מאוד קל בעבר, דיברנו על סוכרת טייפ 1, או תלויה באינסולין, ואז קשרנו את זה לגיל הילדות וגיל הצעיר. וטייפ 2 לגיל המבוגר. היום הגבולות התשתשו, יש ילדים שמפתחים סוכרת סוג 2 בגיל הילדות, והפוך, 50% מהאנשים שמפתחים את הסוכרת בגיל 20 ולמעלה, הם מעל גיל 20. מדוע? כי המנגנונים הפתופיזיולוגיים שבבסיסה של המחלה, אנחנו מבינים אותם היום הרבה יותר טוב, ובסיס המחלה, טייפ 1 דיאביטיס, זה מחלה אוטואימיונית. Mm-hmm. כלומר, המערכת החיסונית היא הגורמת להתפתחות של המחלה, שבסופו של דבר מביא להרס של תאי בטא בלבלב, שמביאים להפסקת הפרשת אינסולין, אם זה בצורה אבסולוטית או יחסית. נכון, אבל בניגוד למחלות אוטואימיוניות אחרות, שמתפרצות בכל הגילים ויותר בנשים, ולרוב הרבה פעמים בגיל 30-40, פה מדובר, כמו שאמרת, במחלה שיכולה להתחיל, דרך אגב, אפילו בתינוקות קטנים. לרוב זה קורה בין הגילים 3-15, אבל אפילו תינוקות בגיל חודשיים לפעמים, יכולים לפתח סוכרת נורים, זה סוכר סוג אחד. זה מאוד נדיר, אבל זה יכול לקרות. נכון. אז בהמשך למה שאמר פרופסור רז, בגלל שהם תהליכים אוטואימוניים, זאת אומרת, המערכת החיסונית מתחילה להפריש כל מיני חומרים שפוגעים בתאי בטא, וזה תהליך.
יכול להיות בהתחלתו תהליך קל, ואז... שבא לידי ביטוי איך? על ידי הפרשת נוגדנים. כלומר, כן, אבל אדם מה הוא מרגיש? הבן אדם יכול להיות בהתחלה לא ירגיש שום דבר. Mm-hmm. יכול להיות שיש לו נוגדנים, אבל עדיין לא פתח את המחלה. כלומר, הוא מיועד לפתח את המחלה בהמשך, אבל הוא עדיין לא מוגדר. נכון, אבל אפילו יותר מזה. כשאתה מפתח סוכרת סוג אחד, אתה לרוב לא מרגיש כלום. בדיוק. זאת אומרת, כל עוד רמות הסוכר בדמך הן גבוהות, אבל לא מאוד גבוהות, אתה לא מפריש אותן בשתן, אין השתנת יתר, אין שתיית יתר, אין ירידה במשקל. אבל הנקודה העיקרית היא שבסוכרת סוג אחד, וגם כמעט תמיד בסוכרת סוג 2, עד שאתה לא מפתח רמות סוכר גבוהות, לרוב אתה לא מרגיש. ולכן לא מבחינים את זה בזמן, ולכן יש הרבה פעמים את החמצת המטבולית שגורמת סיכון חיים לילדים או לאנשים האלה. זאת אומרת, אדם חי כרגיל, או ילד חי כרגיל, עד שחלילה יש לו חמצת מטבולית, מין שוק כזה של הגוף, ופה בום, יש פתאום פריצה דרך וגילוי המחלה. או שההורים שמים לב לכך שהוא משתין הרבה מאוד, שהוא שותה הרבה מאוד, שהוא ירד במשקל. עד היום לא הייתה דרך למנוע את התפתחות המחלה. יכולת לבדוק נוגדנים, לראות שיש נוגדנים, בסדר, מה תעשה עם הנוגדנים? אז זה מה שאני שואלת, האם אפשר לעכב היום, התפרצות? היום, ה-FDA אישר לפני כשנה, תרופה שמונעת את ההידרדרות של תאי הבטא, היא לא מונעת התפתחות סוכרת, אבל היא יכולה לאחר את התפתחות הסוכרת בשלוש שנים. הבנתי. וזה... אוקיי, כן. בוא נתקדם הלאה. אלו התקדמויות טיפוליות וטכנולוגיות לאחרונה שחוללו מהפכה בכל הקשור לטיפול בסוכרת סוג אחד. מהי הטכנולוגיה? כל הרעיון הוא שברגע שהסוכר שלך מתחיל לעלות קצת, המשאבה מזליפה יותר. ברגע שהסוכר, יותר אינסולין, ברגע שהסוכר שלך מתחיל לרדת קצת, היא מפסיקה להזליף. על ידי זה היא מונעת נפילות סוכר, והיא מונעת עליות חדות של הסוכר, והיא בעצם די מייצבת את הסוכר. ואז קוראים שני דברים. קודם כל, רמת הסוכר הממוצעת שלך היא יחסית טובה מאוד, היא לא בריאה, אבל היא יחסית טובה מאוד, היא בסביבות 140, 150. אלה רמות שכנראה אם תחיה איתם 40 ו-50 שנה, אתה תחיה כמו אדם בריא. פרופסור זועבי מהנהן ביג טיים. רגע, עכשיו תחשבו על איכות החיים. הבן אדם יכול להפסיק כל היום למדוד, וכל היום לראות. וכל היום לפחד, מנפילת סוכר, מעודף סוכר וכו'. והוכיחו שהמשאבה הזאת, מאזנת את הסוכר יותר טוב מכל הטכנולוגיות האחרות שיש לנו היום. אוקיי, עכשיו אני כל הזמן כשאתה מדבר, עובר לי בראש, אישרו לכ-100 מבוגרים, מה קורה עם כולם? הם יכולים באופן פרטי? פרטי זה סדר גודל של 35,000 שקל בשנה. שקופת החולים משתתפת במשהו? לא. כלום. אבל זה יכול לשנות להם את חיים. קבעו קריטריונים, למי מגיע ולא מגיע. כמו שאמר פרופסור רז, למי מגיע ומי למי לא? לילדים שהם סוכרת טייפ 1, סוג 1, מתחת לגיל 18. מגיע. כן, אפילו 9 חודשים אחרי גיל 18, זה בסדר, אפשר לקבל אותה. נשים בהיריון עם סוכרת הריונית, גם הן מקבלות. ואנשים שיש להם אירועים חוזרים של היפוגליקמיה, כלומר רמת סוכר נמוכות. היפוגליקמיה מסכנת חיים. חיים, בדיוק. זאת אומרת, שני אירועים... שאתה איבדת הכרה. זאת אומרת, אתה צריך לאבד הכרה פעמיים, ואז אולי תהיה זכאי. שזה מאוד פרדוקסלי. עוד נקודה חשובה, הכנסת הטכנולוגיות האלה, כמו שאמר פרופסור רז, שינתה את איכות החיים של הילדים, ושל המשפחה של הילד שיש לו סוכרת. ברור, היא לא כל הזמן בסטרס ודואגת. נכון, כי הפחד של המשפחות היה שהילד הזה יעשה אירוע של היפוגליקמיה בלילה. נפילת סוכר. נפילת סוכר, והם לא ידעו. יש הכשרה מקצועית מתאימה ומרכזי טיפול נגישים לסוכרת סוג אחד. ספרו לי עליהם, מה מיוחד בה? כי הצרכים הם שונים של המטופלים שחולים בסוכרת טייפ 1, שונים קצת מהמטופלים של טייפ 2. אולי גם בסופו של דבר, כמו שאמר פרופסור רז, בסופו של דבר אנחנו מגיעים לשם ברגע שהמטופל מפסיק לייצר, גם בטייפ 2 מפסיק לייצר אינסולין, אז הוא צריך את משאבת האינסולין או הטיפול באינסולין, כמובן הסנסורים. אז על מנת שאני אקים את המרכז הזה, ואני הקמתי אותו בעפולה, וזה בקהילה ולא בבית חולים. שזה מאוד מאוד חשוב. חשוב מאוד. נכון, זה הרבה
נגישות. יותר ידידותי, יותר נגיש, יותר הכרה באופן אישי בדיוק. לחלוטין. ולהקים דבר כזה לא היה קל, אבל בזכותו של פרופסור רז, שביקר אצלי פרופסור רז, מה יהיה בסוף? ביחידה שלי. ואז הוא אומר, אחד הדברים שאולי אתה יכול להרים אותם, זה להקים מרפאת טייפואן. וכמובן, להקים מרכז כזה לא היה פשוט, כי צריך הרבה לוגיסטיקה להקים את הדבר הזה. לא מספיק עבודתו של רופא, צריך צוות מושלם. מי הוא הצוות שנדרש לכזה מרכז? אז קודם כל, ידע של הרופא המקצועי שהתמחה בתחום. כן. אחות שהיא מבינה בסוכרת, ויש אחיות היום שהתמחו אחרי שסיימו בית ספר לסיעוד, התמחו בסוכרת, ויש אפילו מומחיות קליניות בסוכרת, והן יכולות גם לתת מרשמים, לשנות מינונים ודברים כאלה. הדיאטנית, תפקיד מרכזי בחולה הסוכרתי, בין אם הוא טייפואן וגם אם הוא טייפטו, עובדת סוציאלית, וכולנו שנחיה זמינים, לצורך של המטופל שמגיע למרפאה. וזה ככה זה עובד אצלי במרכז. חולה סוכרת סוג אחד. מה התדירות שלו שהוא מגיע לכאלה מרכזים? האם זה בשוטף? האם זה כי קורה משהו? עכשיו, מה שאנחנו, מאז שאנחנו התחלנו, אנחנו התחלנו את המרפאה הזאת בחודש פברואר, סליחה. התדירות שונה ממטופל למטופל. כלומר, יש מטופלים שהם בכלל לא מאוזנים, כמו שאמר פרופסור רז, ואלה צריכים בתדירות מאוד גבוהה, ואפילו לפעמים נותנים אותם שבוע אחרי שבוע, כולל מפגש איתי, מפגש עם האחות ומפגש עם הדיאטנית, באותו מפגש. יש כאלה שאנחנו מגיעים אותם לאיזון, אז התדירות היא נגיד 3 חודשים, 4 חודשים, 5 חודשים, תלוי במצב. מה עוד שעם הטכנולוגיות החדשות, אני יכול לעקוב אחרי המטופלים האלה, בלי שהם יגיעו אליי. ואם יהיה צורך גם, אנחנו מדברים איתם. יש לך נניח 200 חולי סוכרת סוג אחד. עכשיו אתה שואל את עצמך, מתי אני צריך לחזור אליהם? מתי זה דחוף ומתי לא? אני בזמנו בניתי מערכת, וכבר התחלתי, שאמרה כזה דבר, יש לי 200 איש. אם הבן אדם עשה נפל לו סוכר קשה בלילה או משהו כזה, אני בא בבוקר, מטופל מספר 144 ו-198 באדום. אני נכנס קודם אליהם. אני רואה שהיה להם היפו קשה, אני מזמין אותם ישירות אליי למרפאה. זה קיים היום? לא. לא. דנה, אמרתי לך שאלה... אז מה עשינו בזה? רגע, זה יקרה. אז יש כמה דברים. קודם כל אני רוצה להדגיש ש-50% מהסוכרתיים מהאוכלוסייה הערבית עם סוכרת סוג אחד מאוזנים גרוע. זאת אומרת, יש להם רמות סוכר גבוהות, ועוד שבתל אביב זה רק 15-20%. כי יש מודעות יותר לאכילה נכונה. גם נגישות של המרכזים נכון. האלה. זאת פריצת דרך יוצאת מן הכלל, מכיוון שעשה דוקטור זועבי, מכיוון שרופא משפחה פוחדים בכלל להתעסק עם הדבר נכון. הזה. והנה יש להם את הדגל שיעשה את השינוי במדינת ישראל. מדהים. וזה חובה בגלל כמות האנשים. ומילה אחרונה, דוקטור זועבי גם יפתח את כל המערכת הדיגיטלית. זאת אומרת, איך אני עוקב אחרי מאות אנשים? איך אני מקבל את המידע? ואיך אתה מקבל את ההתראות למי שזקוק לך? שזה מדהים. יש למה לצפות. כן, וקופת חולים כללית כרגע הבינה, כן. מה שפחות הבינו לצערי במשרד הבריאות, הבינה את החשיבות הגדולה להקמת מרכזי סוכרת סוג אחד. הוא לא יכול להקים את זה אם לא היה מאחריו המנכ״ל אלי כהן וכל מי שנמצא שם. מהם הסיכויים העתידיים לריפוי סוכרת סוג אחד באמצעות השתלת תאי גזע? פרופסור רז. תראי, השתלת תאי גזע לא תקרה לפני עוד, אני מעריך, לציבור רחב 15 שנה. אבל זה בקנה? זה בקנה מאוד. היום כבר שואבים דם מטופלי סוכרת קשים, מהדם שלהם יוצרים תאי גזע, מתאי הגזע יוצרים תאים מפרישי אינסולין, ומזריקים להם אותם חזרה, וכפי שכבר אמרנו בעבר, יש אדם אחד שהבריא מסוכרת בגיל 57, ויש עוד אנשים שמשתפרים בצורה דרמטית. הללויה. אבל עוד מילה אחת, מבחינתי הבראת סוכרת זה שני דברים. אחד, למנוע את סיבוכי הסוכרת עד יום מותך.
שתיים, איכות חיים מצוינת. ולכן אני חושב שתוך 3-4 שנים יקטינו מאוד את המשאבה ויקטינו מאוד את הסנסור בצורה שבקושי יראו אותם, ולאנשים תהיה איכות חיים יוצאת מן הכלל, כי גם ינגישו אותם לכל אלו עם סוכרת סוג אחד, וכפי שאמר דוקטור זועבי, גם לאלו עם סוכרת סוג שתיים, שחייבים טיפול במספר זריקות אינסולין ביום. עזרתי לפני חודש וחצי מכנס באיטליה, אני חבר באיגוד האיטלקי לסוכרת שם, ודיברו בדיוק על הנקודה הזאת של תאי גזע, והציגו עבודה שנעשתה במילאנו, תוך 29 ימים יצרו תאי בטא שמפרשות אינסולין, כמובן זה עדיין בהתחלה, בחיתולים ברמת המחקר, אבל הציגו נתונים מצוינים, תוך 29 ימים הציגו את הנתונים שלהם, מספר מאוד קטן, עדיין יש הרבה מכשולים בדרך, כי השתלת תאים חיצוניים, למרות שהם תאי גזע, עדיין משפעל את המערכת החיסונית. זה משוכה שעכשיו עובדים עליה, כדי בהנדסה גנטית, מלכתחילה לנתב אותם, להפריש את תאי בטא, שהמערכת החיסונית לא תכיר אותם. נכון. נאחל בהצלחה. אז העניין הוא עניין של טכנולוגיה, ואני חושב ש... גם מדברים על הכנסת תאי הבטא לתוך קפסולות. נכון. ואז ישתו אותם? במה? לא, אתה משתיל אותם. אבל... עד היום זה לא צלח, כי התאים הלבנים שמתקיפים את תאי הבטא יודעים לשלוח שלוחים קטנטנים שנכנסים לתוך המעטפת ועדיין פוגעים בתאי הבטא. והתאים עצמם גדלים, מתפתחים ואז פורצים את הקפסולה. כן. טוב, אז היה מרתק. תודה רבה לך, דוקטור זועבי עבד אל-האדי. נודה לצוות שלנו. לבימאי גידי ישראלי, למפקח הטכני עידן ארבל, למפיקות קשת מאירוביץ' וניצן כהן, ולעורכת הגר כוכבי. תודה רבה. הפודקאסט נעשה באופן בלתי תלוי וללא השפעה על התכנים, כשירות לציבור על ידי חברת נובו נורדיסק. תודה שהזנתם למשחקי בריאות. מדי שבוע מחכים לכם 3 פרקים חדשים בוויינט, ואתם מוזמנים ומוזמנות לעקוב אחרינו, לקבל התראות לפני כולם, בספוטיפיי, באפל ובכל אפליקציות הפודקאסטים. ואם אתם כבר שם, נשמח אם גם תדרגו אותנו. נתראה בפודקאסט הבא.